טוב, אז שלום לכולם, קוראים לי טל, והיום אני הולך להסביר לכם איך להשתמש ב-Getter Tools. זה בעצם אתר מיוחד שיצרו עבור טראביאן, שעוזר להכניס את כל הנתונים שיש לי בשחקן, וככה בעצם לעשות את זה יותר נוח לך וגם ללידר שנמצא איתך בברית לעקוב אחריך. אז פה בשחקן אני משתמש בשחקן שיש לי בשרת אמריקאי, כדי לא להרוס את מה שקורה אצלי בשרת הישראלי. קודם כל יש את האתר, אפשר להיכנס פה עם המשתמש, אני כבר נכנסתי, ואז בעצם כשנכנסים אתה נכנס ל-GT2 אקאונט, ואתה בוחר את העולם שאתה משחק בו ואת השם של השחקן. אז לצורך הדגמה אני משחק בשרת 80, שרת אמריקאי. אני בוחר את השרת, אני יכול לשים פה את המשתמש, את הסיסמה והכל, למי יש גישה למשתמש שלי. כמו שאתם רואים, יש לי פה את הגרופס, קבוצות. בדרך כלל הקבוצה זה יהיה קבוצה של הברית, שהלידרים של הברית יכולים לדעת את הפרטים שלי. זאת אומרת, נגיד פה יש לנו 33 ממברים. זאת אומרת ש-33 אנשים שמו את המשתמשים שלהם. ועכשיו הלידרים יכולים לראות כמה חיילים יש להם ולתאם תקיפות והכל. אז כדי לעדכן את החיילים שלי אני נכנס ל-Troop Tool, נכנס ל-My Troops, כדי לראות את החיילים שלי. פה אתם רואים, זה מספר החיילים שהיה לי בפעם האחרונה שהתקנתי, אבל כמובן זה כל הזמן משתנה כל יום. אז אני נכנס ל... יש לי פה overview לסטטיסטיקות, אני לוחץ על הטרופס, ופה אני יכול לראות את כל החיילים שיש לי. אז אני עושה Ctrl A בשביל להעתיק הכל, מעתיק את זה, יורד למטה, אני רואה פה copy and paste, אז אני עושה, אני מדביק את הקוד ואז אני עושה פארס. ברגע שאני לוחץ את זה, אז זה רושם לי שש כפרים הותקנו בהצלחה, ואני רואה פה את מספר החיילים שיש לי, ואני יכול לראות פה סטטיסטיקות של אופנס, דיפנס, שזה התקפה, הגנה וכולי. עכשיו, בתור מנהל של ברית, המנהל יוכל לראות את הכפרים שיש לי, אבל בעיקר את הכפרים שיש לי בהם את רוב ההתקפה. לדוגמה, אם עכשיו המנהל נכנס לניהול, אז הוא רואה נגיד שיש 10 שחקנים ויש להם 10 כפרים, וזה מראה רק את הכפרים שיש בהם את ההתקפה, כולל את הנקודות ציון שזה ה-X וה-Y, וככה בעצם אפשר לתכנן התקפות יותר טובות. אפשר לתכנן במפה, יש פה אפשרות גם לראות מפה. רק קצת מתבלבל פה, אבל יש לי, קודם כל אני אראה לכם את הבסיס, יש לי פה גם גיבור, אני יכול לקחת פרטים של הגיבור. אוקיי, הנה זה מראה לנו פה שאפשר לקחת את הגיבור, אז אני הולך לגיבור פה, אני לוחץ עליו, מעתיק הכל, ומדביק. ואז יש לי פה פרטים על הגיבור, כמה נקודות התקפה, הגנה, זה גם טוב, כי כל הברית יכולה לראות את זה. חוץ מזה, מה יש לנו עוד? לנו פה זמנים שאני מחובר, פה זה בעצם מראה זמנים שאני יכול לבחור ואז לשמור את זה, כדי שהאנשים מהברית, המנהלים, כשהם רואים את זה, אז הם יכולים לדעת אם אני מחובר בשעות האלה, אז הם יכולים לייצר תקיפה משותפת, לייצר תוכנית, ואז לפי זה אנחנו יכולים לדעת מי תוקף, מתי תוקף וכולי. פה אני רואה את ה... פה אני נכנס לשרת, כאילו זה מראה לי את כל ה... שלבים שאני נכנס, זאת אומרת שפה זה הסטארט, פה אני בוחר שרת, פה אני כבר בתוך השרת 80, אני יכול גם לראות, יש לי פה ריפורט, שאני יכול לעלות לפה נגיד התקפות. סתם דוגמה, אני הולך פה במפה, ואני בוחר את ההתקפה שעשיתי עליו. בוא נראה. זאת התקפה שאני עשיתי, אני יכול פשוט להעתיק הכל, להדביק פה, ואז לעשות create link. אז זה אומר שזה יצר לי בעצם התקפה, שאני רואה כמה לקחתי וכמה אויבים יש לו, ואני יכול לראות גם מי תוקף את מי וכדומה. אני יכול לראות פה הכל. כמובן שאני יכול לשלוח את זה לאנשים, זה הלינק. אני יכול לשלוח את זה נגיד לחברים, להראות להם את התקיפות. ואני יכול גם להסתיר פרטים. זאת אומרת שיש פה אפשרות
להסתיר, הייד אטאקר, כאן אף אחד לא יכול לדעת מי תקף, כל מי שנכנס ללינק. ואני יכול להחביא כמה חיילים יש לי אם אני רוצה, פשוט לעדכן את זה, זה יתעדכן אוטומטית. בואו נבדוק מה עוד אפשר לעשות. אם אני לא טועה יש פה גם מפה, אני נכנס פה למפה, אז אני יכול לראות את הבריתות, זאת אומרת פה הברית שלי כרגע לא מופיעה, אבל אני יכול להוסיף פה את הבריתות. אז הברית שלי זה R פלוס S, ואני רוצה גם לראות את הברית שאנחנו כרגע נגדה, זה הרפ, כמו שאתם רואים פה, ואני מפריד את זה בפסיקים, ואז אני עושה ג'נרייט, ואז בעצם אני רואה מפה שלי, איפה הכפרים שלי, הכפרים של האויבים שלנו והכפרים שלנו. ככה בעצם זה גם עוזר, כי אנחנו יכולים לבנות תוכנית תקיפה. זאת אומרת, אני רואה פה שלושה שחקנים שנמצאים באזורים שלנו. הנה פה זה אני, ואני יכול גם לראות פה אויבים שקרובים אליי, ככה אני יכול לתכנן תקיפה. זאת אומרת, אני יכול לעשות פה זום, לראות, הנה יש לי פה אחד בשם VNQ, אני רואה פה את השחקן נגיד באדי, פה חליל, אלה אני רואה שהם נגיד קרובים אליו. זאת אומרת שאם בעתיד אני רוצה נגיד ליזום התקפה, אז אני יכול לשלוח הודעה לכל השחקנים שנמצאים פה מסביב, ובעצם להכין עליו תקיפה, עליו, עליו. זאת אומרת שפה נגיד אתם רואים שהשחקן פה הוא בחיסרון, אז אם אנחנו רוצים שכל הכפרים יכולים לצאת עליו ובשנייה להוריד אותו. אני יכול גם ללכת ספציפית על שחקנים, זאת אומרת שנגיד אני הולך על השחקן שלי, נגיד סתם אני הולך על קיינד כי הוא חבר טוב שלי, ו... אלה הם שלושה חשבונות שלי ושל חברים קרובים שלי, שאנחנו שומרים חשבון אחד של השני, אז אנחנו יכולים פה לראות, זה פה החבר שלי נמצא, פה החבר השני נמצא ופה אני נמצא. ככה זה בעצם ממש ממש עוזר לראות את זה על המפה, מאשר לראות את זה במפה של המשחק, כי במפה של המשחק הכל מבולבל ואי אפשר להבין כלום. אז אני מקווה שהבנתם בעצם איך זה עובד. רק דבר אחרון שאני מזכיר לכם, כשאתם מעדכנים את הכוחות שלכם, אז תעדכנו את זה כל יום או כל כמה ימים, כדי שהלידרים יכולים לראות כמה חיילים יש לי בסך הכל, ובעצם כשהם רואים שיש לנו מספיק כוחות, אז הם יכולים לארגן מבצעים יותר טוב ויותר מהר. ואל תדאגו, רק אותו לידר שיצר את הקבוצה, כי אתם רואים יש לי פה פייט גרופ, אז רק הלידר שיצר את זה יכול לראות כמה כוחות יש לי. אז אין סיבה להילחץ ולחשוב שאנשים אחרים יכולים לראות את זה, כי אני לא מאמין שהלידרים של הברית כאלה מפגרים שהם ייתנו לאנשים אחרים גישה כדי לראות כמה כוחות יש לי. זאת אומרת, נגיד סתם, אני עכשיו אשחק בשרת 4, אז אני כרגע יצרתי קבוצה ושלחתי קישור לחברי ברית שלי, אז רק אני יכול לראות מה יש להם. אלא אם כן בעתיד אני ארצה להוסיף עוד לידרים, ואז אני אוכל לתת להם את האפשרות גישה. אבל את זה אני לא יכול להראות לכם, כי זה מידע פרטי, ואם אני אחשוף עכשיו את כמות חיילים שיש לי בשרת 4, זה ייצר בעיות. אז אני מאחל לכולם בהצלחה, ומקווה שהבנתם. אם יש לכם שאלות, אתם יכולים להשאיר בתגובות, או פשוט לשלוח לי הודעה, אם זה שחקנים שמשחקים איתי. אז תודה רבה.